אז מה? איזה קטע, רק היום בצהריים נפגשנו וכבר אני אצלך פה בבית. כן, וואי, אתה יודע, אני לא עושה את זה בדרך כלל, כאילו רק היום הכרנו, נכון? ווואו, וכזה, אבל יש לי תחושה טובה לגביך. אז מה, אנחנו הולכים לשחק דוקים כמו שהצעת מקודם? כן, אפשר לשחק דוקים. וואי, זה מזכיר לי שהאקס שלי היה לשחק דוקים. כן. כן, כל הזמן הוא היה נתקר באצבע, אבל הוא היה טוב, הוא היה מנצח אותי תמיד. כן, מסכן האקס שלך. אני גם לא מבינה למה גברים תמיד חושבים שבדייט ראשון יהיה גם סקס, נכון? כן, וכבר עשיתי טעויות בעבר, כן. אבל אני כבר לא בשלב המשחקים, אוקיי? אז כאילו, כאילו זה מהדברים האלה, נכון? שאני תמיד חושבת לעצמי בראש, למה אני לא מובנת בדייטים ראשונים, אוקיי? אני כאילו מדברת, הצד השני פשוט מסתכל עליי, כאילו אני מדברת איתו יפנית, וכאילו, what the fuck? כאילו, אתה מבין, נכון? אז כאילו, אז אני מרגישה שצריך לתת לזה זמן, לתת לדברים זמן, זה ממש חשוב. כן, נכון, כי דברים טובים לוקחים זמן. אתה מבין? איך אתה מבין אותי? וואו, זה מצחיקול אתה. תקשיבי, אני צריך לזוז. בדיוק הכלב שלי קיבל קוביד-19, ואמא שלי צריכה עזרה בלהכין את הטחינה. ביי ביי. אוקיי, אבל חשבתי שאמרת שאין לך כלב.